ישראל במקום האחרון ב-OECD בהשקעה בפעוטות מגיל 0 עד 3, אחרון. מוזר לאור העובדה שישראל ראשונה בעולם בעידוד ילודה, כולל מימון טיפולי הפריה חוץ גופית גם לנשים בנות 45, 2% מהוצאות הבריאות שמוקדשים לטיפולי פוריות, וממשלה שאומרת לאזרחים שלה פעמיים ביום לכו להזדיין. בישראל חיים יותר מחצי מיליון פעוטות, בני פחות משלוש, ורובם המכריע נשלחים בלית ברירה למסגרות פרטיות כמו תינוקיות, משפחתונים, פעוטונים ועוד מילים שונות שמתארות חדר שיש בו שטיח וקוביות, ובתקווה גם חלון. בין משרד החינוך למשרד הכלכלה, הפיקוח על המעונות נופל בין הכיסאות, ממש כמו הילדים כשהסייעת יוצאת לעשות סיגריה. מצטרף אלינו מי שלטענתה מצא פתרון מקורי לבעיה, ערב טוב יעל שלזינגר. יעל, את אימא לשירן. מתוק. ושירן לא הולך לפעוטון, נכון? נראה לך, האוצר שלי בפעוטון, רק השבוע פה בשכונה, ילד במשפחתו נעלם ליומיים. אוי, אני מקווה שמצאו אותו. תודה לאל, נעול בארונית של החומרי ניקוי. בגלל שיש שם חולדות, אז היה לו מה לאכול. לפחות עכשיו הוא גם מחוסן לטטנוס. יעל, הנה השאלה שלי. אנחנו כולנו היינו פעם בגן, ויצאנו בשר הכל בסדר. מעניין לשמוע את זה מבן אדם שממציא דמויות לרעיונות כדי שיהיה לו עם מי לדבר. נכון ומצחיק, אבל נחזור אלייך. את טוענת שמצאת הדרך הכי טובה, הכי בטוחה לגדל את הילד שלה. כן, אני מצאתי לו מסגרת הרבה יותר טובה מכל פעוטון בישראל. אני. רק כדי לוודא שהצופים שלנו מבינים, את בעצם מחכה עם הלידה. בדיוק. בינתיים שירני נשאר בתוך הבטן. רוצה ביסקוויט, שירני? יעל, מה... גאוני, לא? בן כמה הוא? פורמלית הוא עוד לא נולד, שיהיה בריא, ובפועל שבוע 143. איך זה אפשרי? מבחינה רפואית. מה איך? פשוט מקבלים החלטה, ליאור, הכל בראש. וברצפת האגן. הלכתי על שיטת פאולה, אתה יודע איזה שרירים טבעתיים יש לי? אני יכולה בקיבוץ אחד... לא, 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 לא. אני מאמין לה. לא יותר פשוט כבר ללדת וזהו? פשוט כן. אז מה הבעיה? לא משתלם. כל זמן שהוא בבטל, אני אזרחית VIP. המדינה מפנקת אותי, קוראים לי אשת חיל, כולם מחזרים אחריי עם מטבות. שנייה אחרי שאני מוציאה אותו החוצה, זה יאללה יאללה, תופסת מקום במיטה, קחי את התינוק שלך ונתראה עוד 18 שנה כשהוא יחזיק את הראש שלו, ורובה. בסדר, אני מבין למה זה עדיף לך להשאיר את התינוק בפנים, אבל מה עם טובת הילד? זה בריא בשבילו? הוא לא יוצא לעולם, לשמש, לרחוב, לפגוש אנשים. לא, כי אתה. אבל בוא, אני ממש לא איזה אימא מזניחה. הוא נהנה גם מאור השמש. בבקרים אני מתיישבת כשהרגליים... לא, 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 לא חשוב. לא חשוב. אבל רק כדי שנבין, איזה גיל את מתכוונת להשאיר אותו ברחם? עד שתהיה לו סביבה שפויה לצאת אליה. תשמע, כרגע בבתי הספר חסרים 3,000 מורים. ילדים סובלים מחרמות, מבריונות, מאלימות ברשת והפעוטונים. זה בכלל אין מה לדבר, סכנת נפשות. לכל גננת יש היום כינוי כאילו היא ב-WWF. המתעללת, המטלטלת, המפרקת. אני לא רוצה לשלוח את הילד שלי לגן שלך ודדיסטרויר. אני מבין, אני מבין. אבל עדיין, להשאיר את הילד בתוך הרחם... סליחה, ליאור, אם אני יכול להתערב. מי זה? פה, בבטן, ליאור, שירני. לאן אני אמור להסתכל עכשיו? לא, לאן שאתה חושב, יסוטה, דבר לטבור. תרים את העיניים. כן, שירני, מה יש לך להוסיף? ליאור, כל מערכת בחירות המועמדים מבטיחים חינוך חינם מגיל 0 עד 3, ומיד אחרי הבחירות שוכחים אותנו. גן פרטי עולה 6,000 שקל לחודש, ויש מחסור עצום בפקחים על הגנים. אז אולי צריך להפסיק ללדת תינוקות ולהתחיל ללדת פקחים. אם אתם כל כך רוצים שאני אצא, אולי תתחילו לסדר שיהיה מישהו שידאג לי כשאני בחוץ. אני מצטער אם זה מילים קשות, אבל אני מעדיף שהמילים שלי יטלטלו אותך, ולא שהסייעות שלך יטלטלו אותי. וואו. כן, הוא מאוד מעורב פוליטית. במקום לפעוט, כשמשהו מפריע לו, הוא מפגין נגדי. ממש, ממש מפגין, עם שלטים וזמבורות. חצוצרות. הייתי צריך לראות. נשמע שיש לו הרבה מה להגיד, את לא פוחדת שבודד לו בפנים? למה בודד? הוא שומר על העלמה. אני מפחד לשאול. אחותו הקטנה. בדיוק עשינו סקירה מורחבת. הבנתי. אז הם פשוט יישארו בפנים עד שהממשלה תעמוד בהבטחות שלה ותאפשר לך להכניס אותם לפעוטון. או להכניס את הפעוטון אליי. נזול לי בין השניים. תודה, יעל. ושירני. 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 תודה לשתיכם. אנחנו נצא עכשיו להפסקה קצרה. נחזור עם ילדים, כסף ועומר האדם. ואנחנו עוברים.